אנחנו עומדים בערב יום כיפור, וידוע למדי שהפסוק המרכזי של יום כיפור זה כי ביום הזה יכפר עליכם ותאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. הפסוק הזה, לפי רבנו יונה בן הגירונדי, הפסוק הזה מתחלק לשניים. יום כיפור, מסביר רבנו יונה, לא באמת מכפר על כל החטאים לגמרי. כי הרי כמי שאומר הרמב״ם בהלכות תשובה, פרק א', יש חטאים חמורים, מצוות עבירות חמורות שיש בהן כרת או מתלבי דין, יום כיפור לא מכפר, צריך גם איסורים. לכן מחלק רבנו יונה את הפסוק לשניים. כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם. פסיק. עד כאן עבודה של הקדוש ברוך. מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו, זה חובת האדם. מחדש רבנו שיש מצוות תשובה מיוחדת ליום כיפור. כל השנה באדם צריך לעשות תשובה. ביום כיפור כולם חייבים לעשות תשובה. וזו מצווה מאוד מיוחדת ליום כיפור. מה הייחודיות של המצווה ביום כיפור? מה היא שונה מחיוב תשובה כל השנה על חטאינו? מסביר הרב ז'ולטי, שהיה הרב של ירושלים, בספרו משנת יעבץ. אדם במשך השנה הוא שם לב, מפשפש במעשיו, רואה איזה חטא מסוים, עושה עליו תשובה עם כל חלקי התשובה. חרטה לעבר, עזיבת החטא בהווה, קבלה לעתיד. ביום כיפור זה אחרת. ביום כיפור כולם צריכים לעשות תשובה כוללת על כלל החטאים. על כלל החטאים. נכון שגם עושים איזה, לכן יש איזה פירוט, ומשתדלים לפרט כמה שיותר כדי לכלול כמה שיותר אפשרויות של תשובה. אבל התשובה היא תשובה כוללת של כלל החטאים. וזה העבודה שלנו יום כיפור. מצוות תשובה מיוחדת שהיא וידועים ארוכים, עם תפילות ארוכות, והיא רצון שנזכה לקיים את המצווה הזאת בשלמות, ושנזכה לגמר חתימה טובה, שנה טובה וכל טוב.